הסקט 710. עדויות משבעה באוקטובר. לעומת כל חבריי ששומעים ערבים, אני שומע שקט מחריד שאני לא מבין מה הוא אומר. האם יש כיתת כוננות שמגינה עליי עכשיו, האם לא? אני והשותפים שלי אוכלים סרטים, לא מבינים מה קורה, מאיפה. אחד השותפים מתחיל לנרמל את הסיטואציה לחלוטין, מנגן בחצוצרה שלו בחדר, ואני פשוט נחרד מזה שהוא מנגן, ואני רק חושב, וואו, אם שומעים אותנו, כאילו, הלך עלינו. אני לא מבין איך הוא עושה את זה, כאילו. אז כל אחד גיליתי מתמודד עם זה בצורה מאוד אחרת, ומאוד שונה. ויש אנשים שיקבלו את המצב, ויש אנשים שלא יסכימו לקבל אותו, ואני שמח שהקיבוץ שלנו היה מספיק מוגן כדי שהוא באמת יוכל לנגן על החצוצרה. זה דני זרניצקי, סטודנט שנה רביעית במכללת ספיר לעיצוב פסקול והלחנה לקולנוע. הלימודים הביאו אותו לדרום לקיבוץ גבים, שהיה הבית שלו בשנתיים האחרונות. הוא היה שם גם בבוקר השבת ההיא של 7 באוקטובר, כשהשקט הפסטורלי הופר והתחלף בקולות ירי ופיצוצים. אחריהם באה דממה מצמיתה, וגם חצוצרה אחת, שהמשיכה לנגן בתוך כל הטירוף. זאת העדות שלו. אני במקור מירושלים, משכונת פסגת זאב. אני גדלתי בתודעה מאוד לחוצה, בוא נגיד. כי כשגדלתי השתמשתי הרבה באוטובוסים, והרבה ממה שאמרו לנו המורים, או המדריכים בג'ודו, whatever, כאילו אף שלא הייתי באיזה מסגרות, הם אמרו תמיד תחפשו חשודים. אתם עולים על אוטובוס, תחפשו חשודים. כלומר, עם איזה מנטליות כזו גדלתי, ונורא, נורא, רציתי להתרחק ממנה לאורך הזמן. בחלוף השנים אני החלטתי ללמוד עיצוב פסקול והלחנה לקולנוע במכללת ספיר. שם גם אני עובד בתור מאבטח. גרתי שנה ראשונה בסדרות. בשנתיים האחרונות גרתי בקיבוץ שקוראים לו קיבוץ גבים, שהוא סמוך למכללה. ממש סמוך, יש גדר ביניהם. גן עדן שלא יתואר, אתה יוצא וזה רק מתשעות אינסופיות וכלבים, ויש לי חתולה מהממת, שהיא גם בחוץ, גם בפנים, אלה חיים מאוד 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 צימריים כאלה, שזה תענוג בתור סטודנט, כי אתה רק מחפש איזה שלווה, איזה שקט, איזה מקום. אני מרגיש שכל החיים חיפשתי איזה מקום כזה, ומצאתי אותו דווקא שם. זה לא היה מופרך בכלל שהמשיך לגור שם. דיברתי על המקום הזה כבית לכל דבר ועניין. לא ספק, זה בית. כאילו בסך הכל, יש את האיום שהוא טילים פעם בשנה, שבוע, בסדר, זה קצת לא נוח, אני עובר טיפה למרכז וחוזר. זה לא משהו שאני לא מסוגל לחיות איתו, בטח כשמסובסד שם, מיחסית זול, יש לך שטחים על גבי שטחים. בתוך זה מצאתי שם שלווה אמיתית. זה היה סופש ככל הסופשים. לא הייתי אמור לעבוד, אז הייתי בבית. היה לי כל מיני עבודות לסיים, ועבדתי על הדברים שלי, כרגיל. שבת בבוקר הייתה אזעקה. מפתיע שיש אזעקה, אך לא מפתיע בגלל האזור, ובסדר, אז נכנסנו לממד. בתוך הממד התחלנו לשמוע דברים קצת מוזרים יותר מטילים. מה שאני זוכר היה צרורות של יריות, וחשבתי שזה נורא חריג, כי גם אם היו יריות, הם לא היו בצרורות, צהל לא יורה על אוטומט, כידוע. אז עוד לא הסקתי או לא ידעתי מה באמת קורה, אבל משהו הרגיש לי מאוד מוזר. אני גר עם שני שותפים, לכל אחד מאיתנו יש ממד, יש כזה שני חדרים לכל אחד. כל אחד התכנס בממד שלו, וכעבור איזה כמה דקות אנחנו יוצאים וכזה, ומרימים גבה על הצלילים שאנחנו שומעים, אבל אין לנו מושג עדיין מה זה. יכול להיות טרקטור שנשבר, זה יכול להיות כל דבר. בדרך כלל כשיש את המצבים האלה, אז סוגרים את הממד, נועלים, הולכים לישון. כי זה עוד ימשיך, ומה לי עכשיו ב6:30 להתעורר? אני בקופסה שלי, כאילו שהפציצו, ואני אתעורר למה שאני אתעורר. אז זה לא בדיוק יצא לפועל הפעם. קיבלתי הודעה, פעם הראשונה שראיתי את זה היה מקבוצת חברים, שכתוב בה, חבר'ה תישארו בבתים, חשש לחדירת מחבלים. אני ככה לא קולט בכלל מה זה אומר. אני אומר לעצמי, מה, טוב, אין מצב, בסדר, אוקיי, אולי יש חשש. מסתגר בממד, אני חמוש כי אני עובד בהבטחה, אז אני קצת מרגיש שגם אם יהיה איזה מקרה, יש לי, אני חמוש, אבל זה לא שאני עכשיו באמת אדע לתפעל אירוע כזה של 5 חמאסניקים באים אליי, אז אני מתחיל קצת להסתגר יותר ויותר בתוך הממד, והוא נדמה כאילו מצטמק יותר ויותר קצת עליי. אני לבד בממד, כל שותף בממד שלו. הדבר הבא היה
כל מיני פאניקות, יריות ששומעים, גם בקבוצות וגם אני ששומע מהממד, כל מיני יריות שמתרחשות בחוץ. הדבר הבא שאני רואה זה סרטון של טנדר מפוצץ בחמאסניקים יורים על המכונית מג"ב, מהסרטון שכולם כזה גם הראשון שנחשפו אליו, ואני מסתכל ואני אומר, וואו, הייתי פה, הייתי שם אתמול. אני מזהה את המקום, ללא ספק זה לא פייק, אני ממש מכיר את המקום, מזהה אותו ולא מאמין שיש בו מישהו שהוא לא אזרחי ישראל, כאילו זה בלתי נתפס. ואני מנסה לאכול את זה, מנסה להבין מה העלה, מה אני עושה, מתחיל לנעול את הבית, מתחיל להיכנס לחדר, יש לנו דלי אחד ולא מצאתי אותו, אז ככה מצאתי איזה מיץ תפוזים, שהחלטתי שהוא הולך להיות השירותים שלי לזמן הקרוב, הסתגרתי בממד, סגרתי את הדלת, גיליתי שיש נעילה נוספת, מעל הנעילה שאני מכיר, כי לעולם לא התמודדתי עם מצב שאני צריך לחסום את הממד, כדי שאף אחד לא ייכנס, אז גיליתי שמעל נעילה יש אקסטרה נעילה שאי אפשר לפתוח מבחוץ, גיליתי את זה בנסיבות מאוד מצערות. אנחנו ממשיכים לשמוע יריות, ואף אחד לא אומר לנו מה קורה, כאילו אף אחד מהקיבוץ לא מבין מה העניינים, וכותבים לנו יריות באזור ארטישוק, שזה איזו שכונה קטנה כזאת שזה אתה נבנתה בקיבוץ, בהרחבה, ממש על הגדר של הכניסה לקיבוץ, ואני אומר, וואו, מה זה אומר? כאילו, מה זה אומר עכשיו יריות בתוך הקיבוץ? העולם חרב עליי באותו רגע, ואני פשוט לא מבין מה הסיטואציה, מי נגד מי, האם אני יכול לצאת, האם אני לא יכול לצאת, לא מדווחים לנו שום דבר, כאוס. אני לא יודע מה לעשות, ואני פאניקה, ואני רק ממשיך לגלול חדשות, ואני רק ממשיך לשלוח לחברים איך אתם, איך אתם, איך אתם. כל אחד מספר על המצב שלו, כל אחד מספר על היריות ליד הבית שלו. טוב עבור, אנחנו מגלים איזשהו שלב שהיה ניסיון חדירה, אבל היה לנו כיתת כוננות ורפשץ שעשו ככל יכולתם באמת להדוף את המחבלים שכן ניסו להיכנס. אני יודע שהרפשץ נפצע, ראינו תמונות שלו בבית חולים, אנחנו יודעים שהוא עשה פעולות כפי שקראו להן לא פחות מהירואיות, כדי להציל את הנפשות של תושבי גבים. אני מאמין שהיה קרב יריות, אני מאמין שהם היו על הגדר. יש לנו גדר צהובה כזו של הקיבוץ, שכנראה הספיקו לנעול בזמן, והספיקו להגיב למחבלים שהתקרבו לקיבוץ בעצם. הם בטח עברו שם קרב רציני, אני בטוח בזה. מדובר פה בסיפורי גבורה ולא פחות של אנשים שהצליחו להדוף את המחבלים, הם לא נכנסו. פשוט, אני לא יודע במילים איך לקרוא לזה מלבד נס, ואני לא אדם מאמין, אבל אני מאמין שזה היה נס, ואני לא יודע, אני פשוט לא יודע. באותו הזמן אני מקבל מחברים שלי, אנחנו בממד, משתינים על מגבת, שומעים עכשיו ערבים מחוץ לממד, דופקים לנו על הכניסה של הממד, מחפשים דרך להיכנס, אנחנו משפצרים פה דברים לידיעות כדי שלא הצליחו לפתוח את הדלת, כאילו. מתחילים לקבל כל מיני הודעות על איך לפרק את הידית, ואיך לחסום את הדלתות, ושקט מוחלט בחוץ. לעומת כל חבריי ששומעים ערבים, אני שומע שקט מחריד, שאני לא מבין מה הוא אומר, האם יש כיתת כוננות שמגינה עליי עכשיו, האם לא. שעות רבות על תוך זה, אני והשותפים שלי אוכלים סרטים, לא מבינים מה קורה, מאיפה. אחד השותפים מתחיל לנרמל את הסיטואציה לחלוטין, מנגן בחצוצרה שלו בחדר, ואני כאילו, אני יוצא לשירותים רגע, ואני פשוט נחרד מזה שהוא מנגן, ואני רק חושב על, וואו, אם שומעים אותנו, כאילו, הלך עלינו. אני לא מבין איך הוא עושה את זה, כאילו. אז כל אחד גיליתי מתמודד עם זה בצורה מאוד אחרת, ומאוד שונה. ויש אנשים שיקבלו את המצב, ויש אנשים שלא יסכימו לקבל אותו, ואני שמח שהקיבוץ שלנו היה מספיק מוגן כדי שהוא באמת יוכל לנגן על החצוצרה. נתקענו שם קרוב ליממה וחצי, משש וחצי בעצם, סביבות השעה שש בערב, כותבת לי אחת החברות שלי שמאבטחת במכללה, כשהיא הגיעה לעבודה היא ראתה גופה בכניסה למכללה. ככה התחיל היום שלה, היא באה מאשקלון והיא ראתה בדרך מלא רכבים נטושים, והיא לא הבינה מה קורה, היא שמעה צבע אדום, אז היא חשבה שכולם ברחו, אבל היא חשבה לעצמה, אבל כאילו איפה כל ה-40 אנשים שהיו ברכבים האלה, ולמה הם לא חוזרים אליהם אחרי הצבע האדום, שבדיעבד מסתבר שזה כנראה היה חלק מציר ההרג שחמאס עבר, הגיעה למכללה, ראתה את הגופה, ואז הם התחבאו במוקד, בעוד שהם היו במוקד אני מדבר איתה, ואני גר צמוד למכללה ברמת הגדר, אז אפשר להגיע אליי ברגל, וכמובן הצעתי להם על ההתחלה שאם צריך ואם משהו אז שיבואו אליי. הם אכן הגיעו אליי, ואני זוכר שהרגע הכי מלחיץ היה לצאת מהבית לראשונה,
לפגוש אותם, כי הם לא יודעים בדיוק איפה אני גר. וזה קיבוץ, אז הכל מסובך ובפנים כזה בשבילים. אני כזה ככה יוצא עם האקדח, ומסתכל ימין ושמאלה, ופשוט שקט. שקט שהוא לא יאומן, עדיין. בשלב הזה הוא לא יאומן לי. אני לוקח אותם, הם נכנסים אליי הביתה, ואנחנו יושבים ומנסים להעביר את הזמן, ותקועים בחדשות, ורק מנסים להיות באיזושהי שליטה, ומרגישים כמו איזה זרם הרואין לתוך הווריד עם החדשות האלה, וכאילו מתגלגלים על זה, ולא מצליחים להתעסק בשום דבר אחר. והיא מתחילה לספר לי שאח של חבר נהרג, ושאבא של חבר נהרג, ושפה ושם. גודל האסון מתחיל ליפול ולחלחל, ופתאום אתה מתחיל להבין שאנשים קרובים אליך מתים, ושאנשים קרובים אליך נהדרים, ושחברים שלך עדיין יושבים בממדים, ושאין אף עוד מהרשויות, אף אחד לא מדבר איתך, אף אחד לא אומר לך מה קורה, פשוט יושב בשקט ומחכה. הדבר היחיד שכאילו אתה מקבל ממנו אינפורמציה זה כל מיני תקשורת, שזה גם לא המקור שאני רוצה להסתמך עליו, וגם בו אנחנו מכירים אותו, הוא גם יכול להיות מבוסס רייטינג, הוא יכול להיות כזה, הוא מגיע באיחור, אני כאילו מרגיש לא שלם עם זה שאף אחד לא פונה אליי, אף אחד לא אומר מה קורה. אני למזלי בקבוצה של תושבי גבים, ואני למזלי מתעדכן בלייב מאנשים שגרים בקיבוץ כל הזמן, איפה שומעים יריות, איפה יכול להיות משהו, איפה זה. אני מרחם באמת, והיו לי כמה חברים בתוך הקיבוץ שהיו מנותקים, והייתי צריך להעביר להם כל הזמן את כל ההודעות, כי הם לא ראו כל הזמן בלייב מה קורה. שזה עוד יותר איזה מסך ערפל כזה בלתי מוסבר. מיום למחרת אנחנו קמים, החברים שישנו אצלי מתפזרים אליהם לבתים, זאת אומרת שני המאבטחים, אנחנו מתחילים ככה לנסות להבין אני והשותפים מה עושים, כאילו אם נשארים או לא נשארים, עדיין יש מחבלים באזור, עדיין יש טילים, הכל כרגיל לא הרבה השתנה, מרשים לנו ללכת למכולת לשעה וחצי, לקנות כל מיני דברים, אז זה כבר שם איזשהו משהו משמח, כי אני מבין שאם מרשים לנו עכשיו לצאת מהבתים ללכת למכולת לשעה וחצי, כנראה שאנחנו בסדר. ואכן כשיצאתי ראיתי אין סוף חיילי קומנדו מסתובבים בקיבוץ, פשוט כאילו מלא חיילים, זה נורא הרגיע אותי. הרגשתי שאולי סוף סוף כאילו גם נדע מה קורה לזה. אנחנו ככה קונים כל מיני דברים במכולת, אני חוזר, מצטוותים לעוד מישהי מהקיבוץ, חברה. ארבעתנו מנסים להבין מה קורה, ומנסים להחליט מתי יוצאים. כי אף אחד לא אומר לך, עכשיו זה זמן טוב לצאת, או הנה פינוי, והנה חמושים ילוו אותך. מדובר על פינוי כללי באוטובוסים, שגם נשמע לי תמוע ומפחיד, כי כבר היו אירועים של טילי נונטט לאוטובוסים, במיוחד שזו מטרה גדולה. אנחנו מחליטים קצת לקחת את הדברים בידיים שלנו, ולנסות לפנות את עצמנו. אני היחיד שחמוש. אז החלטנו לעשות איזה מהלך כזה של אנחנו ארבעה ושלושה רכבים, אז שותף שלי נהג ואני הייתי במושב הקדמי עם הנשק מוכן לכל מקרה ולכל צרה ולכל תרחיש, לא שאני מי יודע מה לוחם גדול או איזה יודע מה, אבל בסדר, זה, ידעתי שזה נותן שלווה ורוגע לחברים שלי, וידעתי שזה מקנה איזושהי תחושת ביטחון, אפילו אם היא מדומיינת לשערה הקטנה שפתחנו. אנחנו מנסים לצאת, ואז יש טילים, אז אנחנו אומרים, לא, רגע, אולי נחכה אחרי. ואנחנו באים לצאת, ואז אומרים, אוקיי, יש חדירת מחבלים באזור, נכנסים פנימה. לאט לאט אנחנו מנסים להבין את כל הפאזל הזה, ומי נגד מי ומתי ואיך ולמה. כאילו אנחנו לא מבינים איך יוצאים מזה, מנסים להבין לעצמנו איזה ציר אנחנו נוסעים, מתייעצים קצת עם אנשים מהקיבוץ, ו מחליטים שכנראה שזה הזמן לצאת, יוצאים, אנחנו בדרך עוד בסדרות רואים בעיקר משטרות, והרמזורים לא עובדים, כל מיני תושבים מפנים את עצמם, אנחנו רואים רכבים יוצאים, מאוד חשדנים, כל אחד מציץ לחלון של השני, כל אחד מסתכל על מי נמצא ברכב ההוא וההוא וההוא, תחושה נוראית להיות בה. אנחנו נוסעים, וככל שאנחנו נוסעים זה מתון מאוד וככה, כלומר, השקט מתון, ואנחנו לא כל כך מתונים בפנים, אבל אנחנו ככה מנסים לנסוע, ואנחנו בשיחת ועידה, אז אנחנו גם עושים מנסים לעשות צחוקים תוך כדי, ולראות מה ומי. אחרי 20 דקות בערך אנחנו יוצאים באמת מהשטח היותר מסוכן, ומתחילים להתפצל, ושם בעצם נגמר את הסאגה הזו, שאני רואה בה שני ניסים, שהם האחד, עצירת המחבלים בקו של הקיבוץ, והשני, הזמן שבו יצאתי, כי אני יודע שקצת אחרי זה הייתה התראת מחבלים בציר שבו נסענו ב-232, אז אני נורא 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 רוצה להגיד תודה לבדוק שלי ולהורים שלי ולקרובים ששלחו הודעות כל שעה לברר מה הייתי, ידעתי שאם יקרה משהו אני יודע שיש מי ששומע
או יודע לפחות, לא שבאותה שעה זה היה הרבה, כי הרגשתי שגם מי שמשמיע את הקול שלו למצוקה לא מקבל מענה מיידי. עדיין קשה לי להתמודד עם העובדה הזו, אבל אני מאוד שמח שיצאתי מזה. יש לי פרצי בכי אקראיים, ואני מרגיש שצפים לי עוד ועוד דברים, ואני מרגיש שככל שאני מתרחק משם, אני מתקרב לעצמי, ומנסה להחזיר איזשהו צלם אנוש, אם אפשר לקרוא לו כך. אני רוצה להקל את זה רגע גם. מאמין גדול בטיפול, שזה נדרש. אף אחד לא צריך לעבור דבר כזה לבד, בטח שלא, בלי עזרה מקצועית. אני מנסה עוד לאכול את האירועים ולקבל את העובדה שכרגע אין לי בית, מה שקראנו לו בית. זה לא שאני מרגיש שהוא פחות בית, אני מרגיש שפשוט אין לי אותו. ולכן אני אצטרך לעת עתה לפחות למצוא אחד זמני. זה קצת מעבר לקרקע ושטח, זה מעבר לזה, זה מעין תחושת כל הציוד הפיזי והנפשי שלי שם. אני לא יודע אם אפשר לקרוא לציוד נפשי, אבל אני מרגיש שכאילו הלב שלי נשאר שם, הרבה ממנו. ויקח לי זמן להביא את החלק הזה לפה, ויכול להיות שהוא גם יישאר שם, אבל זה טראומטי לחזור למקום כזה. אני לא אשפוט אף אחד שהחליט שזה לא בשבילו. זה גם מעבר למה שאני רוצה, זה מה אני מרגיש, או מה ההשלכות הפוסט-טראומטיות של מה יקרה אם אני חוזר למקום כזה. אני מרגיש שזה הוחלט בשבילי, ולא כצדק. והבחירה על זה בכלל נלקחה ממני. אני עכשיו פה במרכז לא מפסיק, עם באמת פרצי בכי פשוט אקראיים, שיכולים פשוט לצוף מידיעה או סתם מרעש שאני שומע בחוץ ומזכיר לי משהו. אני חושב שזה יתעצם בי כמה וכמה אם אני אחזור. אני לא בטוח שאני רוצה את זה. אני באיזה ציניות כזו קורא למה שקורה פה צלקות ברזל, כי אני באמת מאמין שזה מה שזה, שצלקות ברזל שערו איתנו ואנחנו נצטרך לטפל בהם. עדותו של דני זרניצקי הוקלטה באור יהודה על ידי ארגון עדות 710 ביום 11 באוקטובר 2023. ארגון עדות 710 שם לו למטרה להקים ארכיון עדויות של אירועי 7 באוקטובר שישמר לדורות. תיעוד העדויות של מי שהיו בלב התופת מביא את סיפורם במילים שלהם ובקולן. הסקט 710. עדויות מ-7 באוקטובר.